ועכשיו לסיפור באמת יפה, לאניה גירון מקיבוץ גלעדי ולרועי הרשקוביץ, מכפר גלעדי, סליחה איך אמרתי, קיבוץ גלעדי, ולרועי הרשקוביץ מקיבוץ הגושרים. נמאס לראות את הנחלים שבאזור הצפון מלאים בלכלוך שעם ישראל לפעמים משאיר מאחוריו. כמו שכולנו יודעים, אניה ורועי החליטו לעשות מעשה ולנקות את הסביבה, וגם פתחו קבוצת וואטסאפ בנושא למטיילים. תוך רגע היוזמה תפסה הרבה מאוד אנשים, ועכשיו אפשר לקרוא לזה אפילו תנועה. רגע שנייה, מישהו פשוט עובר באמצע המצלמה, והכל טוב, יופי, מהמם. קוראים לכם שומרי הנחל. ערב טוב לאניה ורועי. שלום. שלום לסים, שלומך. איזה, קודם כל שראיתי את הוידאו שלכם, אמרתי, איזה דבר מדהים, איזה יוזמה מהממת, ולצד זה, איך שהמצלמה עשתה את הדבר הזה, וראיתי את כל הלכלוך שעם ישראל השאיר מאחוריו, הלסת שלי נפלה. זה מטורף. היה באמת, ראינו את הכמות שיכולנו לאסוף בעזרת כמה אנשים בשעתיים, ואנחנו הופתענו שיוצאנו את זה מפינה אחת ועוד כמה זליגות לכל מיני כיוונים. אין ספק שצריכים לעשות פה שינוי. ולהגיד, לא משאירים שקית בשטח, היא מתפזרת בלילה אחד, ניקח אותה איתנו הביתה לתחנת דלק, לא משנה לאיפה, לא להשאיר אותה בשטח. הכמויות זבל האלה הם בעצם הצטברו במשך המון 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 זמן, ועכשיו אנחנו רוצים להביא לאיזשהו שיח סביב זה, של גם למה חשוב לשנות את המצב הזה. אז באמת למה חשוב לשנות את המצב הזה? הרי לא יכול להיות שאנשים צעירים באמת לא מבינים את החשיבות, במיוחד בימים האלה, במיוחד שאנחנו רואים כמה העניין הזה של זיהום אוויר הוא דבר אקוטי לחיים שלנו, איך זה יכול להיות שאנשים צעירים, זה לא מוחדר אליהם יותר, ואנחנו עדיין מוצאים את עצמנו כאלה כמויות של לכלוך? אני חוששת שבאמת, א', יש איזושהי גישה שאומרת, מישהו אחר ייקח, מישהו יבוא ויאסוף את השקית, ואנחנו נשאיר אותה כאן. וזה לא נכון לצערנו, כי אף אחד לא ייקח את הזבל הזה, וגם אם ומישהו יגיע לקחת את הזבל, זה בדרך כלל לא בזמן, כי חיות בר ורוח, הכל מתפזר. וכנראה שזה מה שמוביל למצב, שגם אנשים שמבינים, בסופו של דבר אוספים את הזבל שלהם, אבל משאירים אותם בשטח. אז זה מה שמוביל לזה. זה לא שהרשויות באמת אחראיות לעבור יום-יום אחרי אלפי מטיילים ולהרים את השקית. זה, יש להם אחראיות לרשות הטבע והגנים, יש להציל חיות מצייד, להגן על הטבע, לשקם אותו, לעשות המון דברים שלא נוגעים לזבל. זבל זה כאילו, בואו נגיד שזה לא בסדר האחריות שלהם לשמירת הטבע. וזה אחריות שלנו כאזרחים, לקחת את הזבל ולא להשאיר אותו שם. מה, איך אנחנו יכולים ליצור איתכם קשר, ובעצם זה שהפכתם לתנועה, כמה אנשים הצלחתם לגייס עד עכשיו? יש לנו 1,100 בפייסבוק. וואו. ויש לנו קבוצות כמעט בכל הארץ, פחות מחודש. קבוצת וואטסאפ. זאת אומרת, יש לנו קבוצת וואטסאפ פעילה, לכל מיני אזורים, שאתה יכול פשוט לבוא ולהגיד, היי חבר'ה, אתם רוצים לבוא לנקות בזה, ראיתי שמלוכלך שם, מתאספים, מכירים את כולם, נהנים, אבטיח קר זה חשוב, ובאמת אנחנו עשינו קמפינג ניקיונות עם אנשים מדהימים, לא היה לי ככה כיף בקמפינג, לפחות שנה. הדרך למצוא אותנו הכי יעילה זה באמת בפייסבוק, לרשום שומרי הנחל, Rivers Keepers, להצטרף לקבוצה, אנחנו מעדכנים באירועים, בקבוצות וואטסאפ, כמו שרועי אמר, וגם אנחנו מזמינים את כולם לצאת ולארגן את הימי ניקיונות, ולארגן אירועים, כי זה אירוע של, זה פרויקט של כולם. מה אתם רק עושים לפני סיום ביום-יום? אנחנו סטודנטים.
בגדול. איזה מדהימים אתם. בתקופת מבחנים. איזה מדהימים. אז קודם כל, גם תלמדו למבחנים, אלא אם כן אתם מחפשים מועד א' ומועד ב'. אז קודם כל, תודה רבה לכם על מה שאתם עושים. כל כך לא ברור מאליו. קוראת לכל הצופים שלנו, לכל מי שרואה את זה, שיצטרף אליכם לקמפינג, נשמע לי אחלה, קמפינג עם מלון אבטיח ובשטח אחרי שניקינו, נראה לי טוב. אני מקווה שאתם שמים מסכות ושומרים על היגיינה, כי זה גם חשוב. ברור. כמובן. אז תודה רבה. תודה רבה לכם, תודה. תמשיכו לעשות את מה שאתם עושים. ביי ביי.